זה הסרטן. הוא חזר. אני בטוחה. מה? זה מה שהרופא אמר לך עכשיו? לא, הוא ביקש שאני אבוא אליו תוך כמה דקות. אני אכנס אליו לחדר וזה מה שהוא הולך להגיד לי. טוב שבאת. לשתות משהו? קפה אולי? דבר, דוקטור. תראי, זה בא לנו בהפתעה. אני מודה, לא חזיתי את זה. אולי תגיד את זה כבר. המחלה חזרה. אני מצטער, מירב. הסרטן חזר והוא הרבה יותר אלים. אני אפילו לא בטוח שיש טעם לעשות טיפולים. את גוססת. אוקיי. אוקיי, אוקיי, בואו נרגע. אנחנו לא יודעים שום דבר בוודאות, נכון? כאילו... יכול להיות שהוא רק יתקשר אלייך כדי להגיד לך ש... או... אתן יכולות לבוא איתי. יש לי הרגשה שאני הפעם אצטרך תמיכה.